אתם כבר רגילים שאנחנו במאיריב מכיכר השבת מתעסקים הרבה בקהילות החסידיות והליטאיות בעיר חיפה, אבל הפעם יש לנו תיעוד מיוחד בשבילכם, קהל המאזינים והצופים שלנו. הגאון רב שאול אלתר, רב קהילת בני מנחם וראש הישיבה, חושף את הסוד מדוע משפחות רבות מרחבי הארץ מגיעות להתגורר ולהשתקע דווקא בחיפה. בין הדברים, אומר ראש הישיבה, ניתן ללמוד שם ביישוב הדעת וברוגע בלי הסחות דעת של המרכז. בדבריו של ראש הישיבה הוא התרפק על השנים בהם הוא עצמו התגורר בחיפה לאחר חתונתו, כשהוא מעיד כי היה לעיר חן מיוחד. דבריו של ראש הישיבה נאמרו במסגרת הסיום שערכו אבכי הכולל לפני כחודשיים, ובדבריו הזכיר ראש הישיבה את שנות מגוריו בחיפה לאחר נישואיו. לי עצמי, אמר הראשיבה, יש קשר ורגש חם לחיפה. הוא הזכיר גם את אותם שנים והדגיש כי למרות שהציבור החרדי בעיר גדל מאז, החן המיוחד שהיה לעיר נשאר. הראשיבה הזכיר כי פעם קראו לחיפה עיר העמלים, והוא הדגיש כי זה נכון. אדם לעמל יולד, הומו לתורה, צריך להמשיך ולעמול כל הזמן. תצפו בתיעוד הנדיר שנחשף כאן במאיריב. Ich bin Landsmannschaft ein bisschen mit Haife. Hat ein bisschen anders gewohnt, wie ein Hore, dank zum Gott, ich wohnt Gräser, Kammes, Eiches, aber da ist auch noch ein bisschen mit der Chain.